הרופא אמר לה, את צריכה לעבור ניתוח, יש לך כמה ימים לחיות, אין סיכוי, שמה אין סיכוי. היא ארגנה לה שיחה עם הרב הרוש בטלפון. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם משבת זו, פרשת אחרי מות קדושים. יש לי חבר טוב שסיפר לי את זה בסיפור מכלי ראשון. אשתו של החבר שלי, חברה שלה, הייתה בבית החולים, והשם ירחם, הייתה לה איזו מחלה מאוד קשה. הייתה לה בעיה מאוד מאוד קשה. ובגלל שהיא ישבה בבית חולים, חברה חרדית אחת, היא אמרה לה, תפללי עליי, תעזרי לי, אני צריכה ישועה, אני צריכה עזרה. החברה הזאת החרדית, היא בקשר עם אשתו של הרב שלום ארוש. אז מה היא עשתה? בת ישראל, טובה, כשרה, רוצה לעזור לחברה שלה. היא ארגנה לה שיחה עם הרב ארוש בטלפון. הרב ארוש אמר לה, אני מבקש ממך, כל יום את צריכה להגיד 50 דקות לבורא עולם, תודה רבה. תודה רבה על מה שנתת לי וגם על מה שלא נתת לי. תגיד תודה רבה להשם ואת תראי שהשם יושיע אותך. עכשיו, התודה רבה הזה לבורא עולם זה טרנד חזק וחדש שהרב ארוש הציף אותו בעולם. אותה אישה, החילוניה הזאת גם, הרופא אמר לה, את צריכה לעבור ניתוח, יש לך כמה ימים לחיות, אין סיכוי, שמה אין סיכוי. היא לא שמעה לרופא, הלכה עם בורא עולם, הלכה עם הרב ארוש, תודה רבה, תודה רבה בורא עולם. כשהגיע היום של הניתוח, היא אמרה לו, תעשה לי שוב פעם בדיקה. הוא אומר לה, מה שוב פעם בדיקה? על מה? אין סיכוי. אני מבקש ממך, זכותי לבקש, תעשה פעם בדיקה. הוא אמר, טוב, כנסי למכונה. עשה לה בדיקה, תוך כדי הבדיקה, התקמת המצח שלו, והוא אומר, אני לא מאמין מה שאני רואה. סליחה, אני עכשיו, זה סיפור, נשמע הזוי, אבל זה מכלי ראשון. החבר שלי, אמרם ביטון, מכיר את הבחורה, מכיר את האישה. כי לא היה, הכל נעלם, הכל הסתדר. זה ביטחון בהשם, זה בדיוק הנושא שלנו, השתבח שמו ויתעלה. איפה לומדים את זה? שימו לב טוב. הפרשה שלנו. ודבר אדוני למשה לאמור, דבר אל כל הדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו. אני אדוני אלוהיכם. אנחנו כל בוקר עושים פה תפילת שחרית בשעה 7:45, פרסומת סמויה. ובתפילת שחרית אנחנו עוסקים עכשיו בתנא דבי אליהו, אנחנו רואים שתי הלכות בהלכות כיבוד אב ואם. עכשיו בדיוק אנחנו נמצאים בהלכות מורה אב ואם. זה מדהים, זה משמיים. מה זה, שואלת הגמרא, מה זה מורה אב ואם? לא ישב במקומו, לא יעמוד במקומו, לא ישב איפשהו בשיח זקנים, יושב, לא ידבר שם עם אנשים. צריך להיות, לפחד מאבא, ממש לפחד מאמא ומאבא. לצערי הרב היום, אתה יודע, לפחות תכבד אותם, לפחד, מי בכלל מדבר על זה היום? אבל תדעו לכם, צריך לפחד מאבא. אבא הגיע, אוי ואבוי, אתה בן 50, אבא שלך בן 80, אתה יודע, אתה כבר סבא כבר עוד מעט, אבא הגיע, צריך לקום בפניו. לא יעמוד וישב במקום של אבא שלו. לא ישב איפה שהוא רגיל לשבת, ולא יעמוד במקום שהוא צריך לעמוד. איך זה קשור לסיפור שלנו? אמר אחד הצדיקים, אבא שלך יושב במקום מסוים, אל תשב במקומו. הוא עומד במקום מסוים, אל תשב במקום שלו. איך זה מול בורא עולם? אל תדאג במקום שבורא עולם צריך לדאוג. אל תעמוד במקומו. זה הפרנסה שלך? אתה עובר עבירה. במקום שהקדוש ברוך הוא דואג לך לפרנסה, אתה דואג במקומו? אתה יושב במקומו? אתה עומד במקומו? תזרוק על בורא עולם, אשלך על השם יאהבך והוא חלקלך. זה לא קשור אליך. אז אם אתה בעצם, חס ושלום, חס וחלילה, נמצא בלחץ, בחרדה, בפחד בעולם הזה, אתה בעצם עומד במקומו של בורא עולם. איש אמו ואביו תיראו, מה זה אומר אב? לא יושב במקומו ולא יעמוד במקומו. אסור לך לפחד, אסור לך לדאוג, לא על פרנסה, לא על זוגיות, לא על שום דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא איתנו, איפה שנהיה בעולם, בתאילנד רבי לאו היקר, בקוסמוי, איפה שתהיה שבוע הבא בעזרת השם, אל תפחד. הקדוש ברוך הוא איתך לכל אורך הדרך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה להיות בוטחים אמיתיים בבורא עולם, ושיהיה לכולם שבת, שלום ומבורך.